נולדתי בקווקז, עליתי לפה לארץ בגיל 6. גדלתי רק עם אמא. אמא עבדה יום, לילה, הכל, כאילו, כדי לפרנס 3 ילדים. חייתי בסביבה אלימה. אבא שלי היה אלים כלפי אמא שלי. מגיל קטן מאוד הוא לא היה בתמונה, הוא היה בכלא, הוא היה שתיין. גדלתי ובגיל 19 התחתנתי, הבאתי ילדים. היה אלימות מילולית, כלכלית, פיזית. אחד הפעמים הוא גם רצה להרביץ לילד שלי. אבל נכנסתי למקלט אחרי שהוא בא כולו שיכור מסומם, באמצע הלילה. הוא איים עליי שאני לא אוכל לצאת מהבית. אנשים יראו בי, אנשים ידרסו אותי. הילד הגדול, הוא התעורר מהצעקות, אז הוא איים עליו, אתה היום בן 12, אתה לא תגיע לגיל 13. לקחו אותי למקלט. כשיצאתי מהמקלט, לא היה לי כלום, ממש כלום. רהיטים לא היה, אוכל לא היה, כלום, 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 כלום. Women who have been under domestic violence, when she gets out of the shelter, she's on her own, no friends, no family. She has to deal with the kids who have passed their own shock. She has to find an apartment, she has to buy furniture or whatever she needs for the apartment, and she has nothing. ברוב המקרים גם אין להם חשבון בנק, כי בדרך כלל סביב המקרה האלימות שהיה, חשבונות מעוקלים, הבעל רוקן את החשבון. אנחנו רואים שהרבה נשים שאם הן לא מקבלות את המערכת התמיכה הזאת, לצערנו הן לא מצליחות להתאושש והן חוזרות למעגל האלימות. כמובן שהבית שיצאתי אליו היה ריק. מה אני עושה? מאיפה אני מביאה? ואז הכרתי את ויצו. בויצו יודעים לעזור לך, להדריך אותך, לקדם אותי ואת הילדים שלי. אנחנו מלוות נשים יוצאות מקלט וילדיהם, אבל אנחנו תומכות בהם 24/7. זאת אומרת, כל אחת מהנשים יכולה לפנות אליי אם היא נמצאת באיזושהי מצוקה, משהו קרה, היא מאוימת, מאיזושהי סיבה. אם מישהי צריכה שאני אאתר לה איזושהי עזרה לילד, נאתר לה. אם היא צריכה איזו המלצה או איזה טיפול של פסיכולוגית. ליווי תעסוקתי, עכשיו 8 מהאנשים סיימו קורס ייעוץ תעסוקתי. בעצם עבדנו איתם על הכוחות שלהם ועל בנייה של קורות חיים, איך להתלבש לרעיון עבודה, אוכל שמביאים לנו ואנחנו יכולות להביא להן. What we do, we can buy food, we can buy things for the apartment, if it's furniture or electric appliance. And we have created here a family between the women and the volunteers. And we give them a lot of self-assurance. They know that someone is there to help them. And they know that we aim to bring them to be independent. And we give them the tools to be independent. יחד איתי יש צוות של מעל 30 מתנדבות מכל מיני תחומים בחיים. אנחנו רוצות לדחוף אותם, להיות נשים עצמאיות, כמה שפחות להתאמך במוסדות וארגונים ותרומות. אז מבחינתנו, כל מה שהם יצטרכו בצומת הזאת, אנחנו נספק כדי להקפיץ אותם לחיים הטובים יותר שהם ראויות לחיות. So the program aims to break the cycle for the children so that these kids that we meet every week will have a better life and will not repeat or go to the situation that they have seen at home. זה עושה הרגשה טובה ללב, שאת יודעת שיש לך על מי לסמוך. את לא לבד בעולם הזה.